מאיה, גם את מודאגת? כן, צבי. למרות שהזקה של ירי הרקטות עברה, אני חוששת שתהיה פתאום הזקה נוספת. נכון, והיא גם חזקה נורא ומבהילה. אתה יודע, צבי? ההזקה באמת חזקה, אבל זה כדי שכולם ישמעו אותה וידעו להיכנס למרחב המוגן. ההזקה מגנה עלינו. אני מבין, ואת יודעת, מאיה? למרות ששנינו מודאגים, אם תהיה הזקה נוספת, ניכנס שוב אל המרחב המוגן, ושם נהיה בטוחים. בינתיים, בואי נשיר יחד את השיר שלי, ונרגע קצת. אני יודע, כרגע, כל ההזקה ברקע מעדד, אבל בקלות תוכל להתמודד, הרבה שאלות מתרוצצות.